ס"ט בספר החינוך, מצוות עניין תומת מצורע. אנחנו כאן נרחיב קצת את ההקדמה שפתחנו בה, על הנושא, כמה זה חשוב נושא של צרעת, לדבר על זה. לפי יש לנו מצווה תמידית, לפי המקובלים, מצוות עשה דאורייתא גם כן, אבל כמה פעמים, מתי, איך, זכור אותה שעשה השם לוקח למרים, המצווה הזאת היא מצווה דאורייתא. לזכור את מעשה מרים כדי לזכור שמי שדובר על דבריהו יכול לנקוט בצרעת, ויענש בצרעת. אני רוצה להראות שהעניין הזה של למה אדם מדבר על השני ורע, לרוב זה בא מקנאה, רוצה להשפיל אותו. אני חושב שלכן שמואל הקטן, המשנה מביאה את שמואל הקטן, הוא היה אומר, לכאורה זו שאלה גדולה מאוד, הדיבור שלו על שמואל הקטן, האמירה הזאת. הוא היה אומר, בנפול לא יבחל תשמח, ויקשתו על יגל לבך. שנאמר, בנפול לא יבחל תשמח, ויקשתו על יגל לבך. זה פסוק ממשלי, מה הכוונה ששמואל הקטן אומר? וכמה אויבים יש לשמואל הקטן, שהיה עניו מאוד מיוחד. אלא הוא רצה לומר לנו דבר גדול. היה משנן את זה לעצמנו, הרבה. ואני ככה, אם בנפול לא יבחל תשמח, כל שכן בנפול או אהבך אל תשמח. כי אנשים יכולים גם לשמוח בתת מודע שאדם נופל והם למעלה. אני רואה את זה מדבר מאוד מעניין, שאם לא נבין את זה ככה, אז זה מוזר מאוד בטבע האנושי. אנשים מחליקים בשלג, אז הרבה אנשים עומדים וצוחקים. כמובן אם זה היה בן שלו, הוא לא היה צוחק, היה רץ להרים אותו. אבל אנחנו רואים שהרבה פעמים כשאדם מחליק, אז כשנשים צוחקים. שאלתי אותם, למה אתם צוחקים? התשובה אמרו שזה מצחיק. אבל בכל דבר שקורה בעולם יש איזו סיבה, משהו שמביא אותו לכך. אני סבור שזה כאילו שמחה לעד. אני למעלה והוא למטה. זה כלול בדברי שמואל הקטן, שאדם נהנה לראות את השני מושפל, כי על ידי כך הוא רוצה להתרומם. עוד בעת הבריאה, זה התחיל הדבר הזה של קנאה, של רצון להוריד את השני כדי לגדול. רבותינו מספרים שכשהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות, הוא ברא אותם מאורות הגדולים, הירח והשמש היו שווים, לא בדיוק שווים, הירח הקוטר שלו הוא, אני יודע, כמה פעמים פחות, כמה אולי מיליונים פחות מהשמש. אבל כיוון שהוא היה קרוב לכדור הארץ, הוא היה מהיר כמו השמש. וגם היום אנחנו רואים שהקוטר של הירח נראה לנו כגודל הקוטר של השמש, לכן בניקוי חמה, כשהלבנה ניצבת בינינו לבין השמש, היא מכסה את כל הכדור השמש. הייתה קרובה לכדור הארץ והייתה מהירה כמו השמש. היא באה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. מה היא רצתה? היא רצתה להקטין את השמש. אמרה לה, הקדוש ברוך הוא, את צודקת, ואז תקטין את עצמך. למה השמש לא באה? השמש הוא גדול, הוא לא מקנה, הוא יש לו לב רחב. מי שקטן הוא מרגיש צפוף. הוא מרגיש שדוחקים אותו, הוא רוצה להשפיל את האחרים. מי שגדול, טוב לו גם שאחרים גדולים. השמש לא באה בטענות, רק הלבנה באה בטענות. כי הלבנה היא קטנה, באמת. אז מה היא רצתה לעשות? היא רצתה להקטין גם את השמש. אמר לה, הקדוש ברוך הוא תקטין את עצמי. וכבר בהתחלת הבריאה, מה עושה הנחש? מצורע, אומרים חז"ל, זה מוציא רע. דיבר על הקדוש ברוך הוא, אינני יודע מה רצה. הנחש, אולי בגלל שרצה להפיל את האדם, אז הוא הוציא שם על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שונא כל אומן, שונא בני אומנותו, מן העץ אכל לברא העולמות, לכן הוא לא מרשה לכם לאכול, כדי שלא תהיו כמוהו, והייתם כאלוהים. לא רוצה שיהיו כמו הקדוש ברוך הוא, הוא הוציא שם עליהם. וכל התפקיד של האדם זה להתאבות לבורא עולם, הקדוש ברוך הוא רוצה ש... להתאים לנו על ידי זה שככל שנרבה במצוות להיות דומים לקדוש ברוך הוא, להיטיב לאחרים עם 13 מידות הרחבים שלו. קין והבל, קינה, הרג את הבל בגלל הקינה, אנחנו רואים שהקינה היא
הרסני. יש אומנם שני סוגי קנאה, יש קנאה שאדם רוצה להיות כחברו, זה קנאה חיובית, זה קנאה צופים שלו בחוכמה, יש קנאה שוטים שלא רוצה שהשני, ולכן המתגדל על חשבון אחרים, זה נקרא דבר חמור מאוד. המתכבד בכללו של חברו אין לחלק בעולם הבא. בכל זאת, היצר הרע של לשון הרע זה נהנות מזה שאני פחות חמור פושע מהחברים. כאילו בזה אני תיקנתי את עצמי, בזה שיש אחרים יותר גויים ממני. אז לכן צרעת יש בה גם משום גאווה, משום צרות עין, משום לשון הרע. והכל שורש אחד להם גאווה. והכל דבר אחד. הגאווה כאן, כבני אדם רוצים להיות גדולים וכשיש אחרים, אז הם מקנים בהם ורוצים להשפיל אותם. אז לכן אני חושב שזה מתחיל ככה, כשאנחנו נראה גם בכפרות של המצורה, יש את הכפרה על ידי עץ ארז, להראות לו שאתה התגאית ולכן קיבלת הצרה, תשפיל את עצמך כמו האזור, ואז תיעניו לתקן את החסד. הדבר הראשון זה ללמד את האדם, אתה לא לבד, אתה אל תהיה אגואיסט. לכן אחד מצרת הבתים, הסיבה לצרת הבתים, שאדם קמצן ולא רוצה להשאיר את כליו לאחרים, הוא אומר שאין לו, אז אחר כך סיבה כהן מפינה את הבית, ואז כולם רואים את השקר שלו, והוא מתבייש בכך שהוא שיקר שאין לו, כולם רואים את הכלים שלו. שהיה לו ויש לו. על כל פנים, עניין הצרת הוא לא דבר טבעי, ולכן אולי אנחנו לא במדרגה רוחנית כל כך גבוהה, אין לנו היום את הצרת ברוך השם. יש צרת פיזית בעולם, עדיין לא לגמרי מוצלח, אבל זה מעניין שגם הצרת הפיזית, שהייתה בית מצורי בית תלביה בירושלים, בכל זאת, היום אנחנו לא שומעים כמעט על הצרת טבעית, על מחלת הצרת. מחלת הצרת, אנחנו ברוך השם כמעט לא שומעים עליה כלום. יש עוד משהו ברצות נכשלות גם מהמחלה הזאת. יש רפואות שבריקו את המדעת ואת המחלה, אבל אני חושב שזה קשור בזה ביחד. אנחנו הסתר פנים, אמנם כתוב שאם, כתוב שמצרת מכסה את כל גופו של האדם, אז האדם הזה נהיה טהור. זה אנחנו צריכים להבין למה כתוב, כשהמלכות תהפך כולה למינות שנאמר כולו הפך לבן, טהור. אנחנו עוד נתייחס לזה בהמשך בעזרת השם, אבל אני רוצה קודם כל לדבר על הצרעת שהיא בדרך כלל בצבע לבן. יש אומנם אדמדם ירק רק, בגלל בתים בגדים, אבל הצרעת, מצורת כשלג, כתוב אצל משה בידו מצורת כשלג, אצל מרים כתוב מצורת כשלג. זה עושה אסוסציה ברורה עם מה שכתוב בישעיהו. אם יעדימו חתכם כשנים, כתולעת אדומה שצבע שלוקחים ממנה הוא אדום מאוד, קשה לגלבים. כאילו הצורת בא לומר לבן אדם תעשה תשובה, לכן זה דבר. בא לומר לו תעשה תשובה. או כמו שלג, אוקיי הקבלה, שלג זה סמל למידת הדין. השלג זה מידת הדין. אז כמו השלג של מידת הדין, זה רחמים כפויים, המים זה חסד, לכן כאן צריך להשתמש גם במים אחר כך, הוא גם טובל במים, וגם כשמתארים אותו עם הציפורים, יש שם מים חיים, צריך מים חיים. המים זה סמל החסד של הקדוש ברוך הוא, והשלג, הצבע הלבן של השלג, מצד אחד הוא מראה על טהרה, כפרה, תתירו מהחטא, קשה לי אלמינו. אז אני גם, היום מרמז על מידת הדין ששולטת באדם זה. היום אנחנו לא במדרגה רוחנית כל כך גבוהה שהקדוש ברוך הוא יראה לנו כל רגע את העונש המיידי של הדבר שבא, זה צריך להיות במדרגה גבוהה. אז אולי בשביל זה גם הצרת הפיזיקלית הממשית, המחלה, אנחנו לא רואים אותה, וגם את החינוכית, את הנגע הצרת המחנך את האדם, לא מכירים אותו.
כל פנים, המוסר השכל אנחנו חייבים לראות את זה כל הזמן. מה זה? המצווה. אומר אחי, מהי המצווה? לטמא אדם מצורע, כלומר שמצווה היא עלינו, שכל מי שיהיה מצורע, שיבוא אל הכהן לשאול הצהרתו, והכהן יטמא את הרינו. למה הוא צריך ללכת לכהן? הוא לא יכול לשחק לבד, אין אדם רואה נגיע עצמו. אדם חושב שהוא צודק תמיד. צריך ללכת למישהו אחר שיסביר לו. במדרש בפרשה יש דבר נפלא, עוד דבר מעניין. כהן אחד, פרנסתו הייתה קשה, הוא בא להיפרד מאשתו ולומר לה שהוא צריך ללכת לחפש פרנסה במקום אחר, אין לו פה פרנסה, הוא צריך לחפש פרנסה במקום אחר. אבל הוא אמר לה, תשמעי, אני אסביר לך מה זה הנגעים. בכל שערה יש את השורש שלה, וכשהצינור מתייבש, אז בא הצרד. אמרה לו, תשמע מה שאומרך אמרו. לכל שערה ושערה יש צינור מיוחד שהקדוש ברוך הוא ברא לו. אתה אדם שיש בגופך המון המון שערות, וכדוש ברוך הוא ריבוע לך צינור, שפרנסה שמע לה ונשאר בבית. ומכאן שהאדם לעצמו לא רואה, לא רואה נגיע עצמו, הוא צריך ללכת לכהן. אז פה, דבר ראשון, מלמדים אותו, תדע לך, יש לך חסרונות, ואתה לא מאמין שיש לך אותם. אתה לא רואה אותם, לך לכהן, והכהן יגיד לך. צריך גם לדעת שלכהן הייתה תכונה מיוחדת של רוח הקודש לגלות חטאים של בני אדם. כתוב בשם אריזל שבבית המקדש, כשאדם חוטא היה בא, הכהן היה מסתכל בפנים שלו, והיה אומר לו מה עליו לתקן. אישה שהייתה באה לבית המקדש להקריב קורבן, כהן לא מסתכל לה בפנים כי זה לא היה צנוע, מה היה עושה? אז היה כיור כמו ראי, היה מסתכל בכיור ורואה את הפנים של האישה בכיור, והיה יודע לומר לה מה היא צריכה לתקן. אז גם פה הצרת בא אל הכהן. ומישהו מצא רמז יפה בתורה, אתם יודעים שחפץ חיים הוא כהן. החפץ חיים היה כהן, ישראל מאיר הכהן, היה כהן. אז אם הוא מצא בפסוק רמז על ידי גימטריה, שהוא בא אל הכהן, שזה בא, שבדורות שלנו יתקן אותנו מעוון לשון הרע, שזה מביא צרה, מצורע, עוון צרה, החפץ חיים, שהוא הכהן, הוא תיקן את עם ישראל בידיעת מה, בזה שהוא חיבר את הספר שמירת הלשון, ועקב כך אנחנו הרבה יותר נזהרים מאשר בלי הספר. לשאול הצהרתו והכהן יתאמנו יתרנו, והוא יתנהג על פי התורה הכתובה, כאשר יצוון הכהן, ולא ייקח הדבר ככל יבא במקרה, לא מחלה טבעית, אלא ייתן לב עליו וידע כי גודל אבונו גרם אותו, שנאמר אדם כי יהיה באור בשרו, והוא בא אל ארון הכהן או אל אחד בניו הכהנים. שמה צריך להיות אל אחד הרב ובן הכהנים? כדי שילמד אותו על העניין הזה שצריך לעשות תשובה. לכן זה גם לבן, כמו שאמרנו. מצד אחד הלבן זה גם מסמל את מידת הדין וגם מסמל את הטהרה שצריך לעשות תשובה. ומצווה זו כוללת כל משפטי צרת אדם. מה שממנה תמה, מה שממנה טהור. מה שממנה צריך הסגר, מה שלא צריך הסגר. גם הסגר של הצרת, כמו שהוא יפריד בבני אדם, אז נותנים לו להרגיש כמה זה חמור, וככה יעשה תשובה. ויש דבר מעניין בהלכה של ראיית הנביאים, אם זה היה חג, בחג דוחים את הראייה של הכהן, לא מתאמים אותו, אם הוא חתן. ושואלים מה התועלת בדבר, הרי אחר כך, יתאמו אותו או לא יתאמו אותו, למה הוא היה רוצה לדעת עכשיו. אני חושב שיש כאן שתי נקודות. נקודה אחת, שאם אדם הולך לבית המקדש, עולה לרגל, אז הוא מתרומם ויכול לעשות תשובה וזה יתקן את החטא. חתן, יש סיבה אחרת, הוא מתחתן. וכתוב אצל נישואין שזה להיכנס בקהל, לבוא בקהל השם. מדוע? אדם עם אחרים יש לו התחרות, קינה, אבל למשתו שזה מיד כגופו, כמו שהרב אריה לוין אמר לרופא שהלך עם אשתו שכאב לה רגל, אמר, הרגל של אשתי כואבת לנו. שם הוא חייב להיות אשתו כגופו, לשמור בהצלחתה, לא לקנות בה, וגם היא צריכה לשמור בהצלחת בעלה, לא לקנות בה. אז פה זה נקרא, הוא נכנס כבר לקהל, פה הוא מתחיל להבין איך לאהוב את הקהל. פה ההתנגשות הראשונה עם התכונות האגואיסטיות של הבן אדם זה הנישואין. הוא צריך שמה
להתעלות מעל האגואיזם שלו, הרי יש לו כעת שותף לחיים. אז לכן הוא נכנס לקהל, הדרך זה, דרך הנסים הוא נכנס לקהל. ומה שאינה צריך הסגר, ומה שצריך עם הסגר גילוח, או אם לא צריך גילוח, כלומר תגלחת הנתק. ומלבד זה הדינים הרבה, עכשיו. מה זה צרת? עניין הצרת הוא שילבין מקום אחד או הרבה מקומות בעור בשר האדם, ויהיו אותם מקומות לבנים הרבה עד שידמה הארון שלהם ללא מקום ביצה, ולמעלה מן המלבינות. אבל כל זמן שיהיה כאה למטה ממראה קום ביצה, זה המינימום של לבון. אין זה צרת אלא בוא הכל. כלומר, חולי אחר שלא מצרת, לא, זה מיניהם דבר ושם מגל הטבעי. אז להכין בעדת. הרגעים שבאים לחינוך, יש להם כללים משלהם. וארבע מראות לובן של צרת הן באור בשר האדם. שתיים הן אבות, בשאת ובערת, השתיים תולדות להם. כלומר, שהן למטה בלובן מלא, השתיים שיקרו אבות. לא אמרה בזכרונה לברכה, מראות רגעים שתיים של ארבע. בערת הספחת, זה אחד, עם התולדה שלו. שאת שספחת, זה שניים עם התולדה שלה. פירוש ספחתה, כלומר נספח, תולדה, שאין לשון ספחת ולשון תפילה. ארבע המראות האלו דימו אותם חכמים, אחד בצמר לבן נקי, כשהכבש נולד אז השיער של הצמר נקי מאוד ולבן מאוד. זהו שאת, אחד השלג, זו בערת שזה עוד יותר לבן, אחד הסיד האחד, גם זה מאוד לבן, מתולדת בערת, אחד בקום ביצה, היא תולדת סט. ארבע מראות האלו הם מטמאים, מצטרפים זה עם זה לטמאים, יש לו חלק מזה, צבע כזה, חלק מצבע כזה, זה הכל מתחבר. וכל שאין מכיר אותם בחילוקיהם ושמותיהם, אינו דן אלא על פי מכיר. אסור לו לדון בעצמו, אלא הוא יכול להגיד אם הוא כהן, טמא או טהור, בתנאי שחכם שמכיר יגיד לזה. כמו שנאמר למטה בדיני המצווה. משורשי המצווה, זה חשוב מאוד שנפנים את הדברים. משורשי המצווה לקבע בנפשתנו, כי השגחת השם ברוך הוא פרטית על כל אחד ואחד מבני אדם, וכי עיניו פקוחות על כל דרכיהם, כמו שכתוב, כי עיניו על דרכי איש וכל צעדיו תראה. הקדוש ברוך הוא משגיח כל מה שאנחנו עושים. זה מחלוקת אם זה על שאר יצורים גם באותה מידה, או שזה רק לאדם מיוחד. אנחנו רואים שיש הדרגות בהשגחה פרטית. לעם ישראל יש השגחה פרטית יותר מלאומות העולם, הצדיקים יותר. הוא שומר נפשות חסידה מיד השם אצליהם. יש אצל צדיקים, יש מדרגה יותר גבוהה של השגחה פרטית. את ההבדלים אני לא יודע להסביר, אני יודע רק לומר שישנם כמה דרגות בהשגחה פרטית. יש השגחה על המין של בעלי החיים, יש השגחה פרטית על המין הבן אדם, יש השגחה פרטית שלעם ישראל יש השגחה פרטית לצדיקים. כל הצד של אנוש יש לה את ההגה שלה. עכשיו, בהשגחה שלה. לכן הזרענו לתת לב על החולי הרע הזה ולחשוב, כי החטא גרם אותו. ואמרו זכרונם לברכה, כי בחטא לשון הרע יבוא דרך כלל על פי רוב. ולא נגחם את דעת מכן, לא נחשוב סתם קרה דבר כזה, אלא זה מסר ברור מהקדוש ברוך הוא תעשה תשובה. לכן גם ההסגרה, נוגעים אותו שבים, אולי תחשבו, הוא יעשה תשובה ונגע ייעלם. ואם הוא יישאר עדיין במרתו, אז בדד ישן מחוץ למחנה, ושם ירגיש כמה זה נורא, בדידות שהוא עשה על האחרים, שגם אחרים אולי ישם עשה את התשובה. יבוא פרעה ולא נתכחן דרך מקרה, ויש לנו לבוא אל הכהן שהוא עומד לכפר את החוטאים. יש לנו לבוא לכהן שהוא עובד לכפרת החוטאים. ואם חברת המכפר אולי הרבה תשובה,
במיוחד מה שמענו לפי אריזה, שאריזה אומר שהכהן צריך לומר לאדם מה עם חטאיו, מה הוא צריך לתקן. להיסגר קצת ימים כדי שישים על ליבו ענייניו במתון, יפשפש במעשיו, אולי יחזור בתשובה והנגע יעלה. ולפעמים יסוגר שני הסגרים, כשהם יראו תשובה, אבל לא תשובה שלמה לגמרי, אז נותנים לו עוד שבוע. כאילו תאמר דרך משל, שחשב להחזיר מחצית הגזלה, אז יחדש בו השם ברוך הוא קצת סימנים, שיוסגר שנית אולי ישלים תשובתו ויתאר גמרי. וכל עניין הסגרים אלו יורש גחתו ברוך הוא על כל דרכי אדם אחת לאחר. לפי שעדות רבות, והשגחת הקהל עוד קרוריו, יבואו בו הרבה פסוקים במקרא, הרבה מצוות תורות העניין, היותו פינה גדולה בתורתנו. זאת פסוקים של אמונה, של השגחה, של הגדול ברוך הוא. יש הרבה פסוקים, כי כל אלה מלמדים אותנו עד כמה חשובה מצווה הזאת. שיש כיתות, עכשיו מתחיל לדבר על השגחה, שדיברנו שיש כמה דרגות של השגחה, שיש כיתות בני אדם יחשבו את השגחת השם דברך על כל המינים רק בפרט, זאת אומרת, בפרט גם בין אנשים וכל שאר בעלי חיים, שכן, יש השגחה פרטית על כל אחד ואחד, אפילו אין הבדל בין בעלי חיים לבין אדם. זה בדרך כלל החסידות, החסידות אומרת שהקדוש ברוך הוא משגיח על הכל, גם עם ספר שקט ונח על השולחן, יהיה כאן או לא יהיה כאן. אני שמעתי בשם הפרץ קודם משתנה, שהוא היה מאמין חוש ממש גדול. כלומר, אם החתול תקפוץ מהעץ בצד ימין או בצד שמאל, זה נרקבין לקדוש ברוך הוא. אצלו זה היה נראה כנראה ששם לא ברור שאפשר להגיד שיש השגחה פרטית, שהחתול תקפוץ מהעץ דווקא לכיוון כזה או לכיוון לכיוון אחר. כי זה רק חתול, בסך הכל היה משמעות, אבל הקדוש לומד את העניינים פה אחרת, צריך להגיד ככה, הם לומדים שגם החסידות לומדת שאפילו אם החתול קפצה מצד ימין ולא מצד שמאל, זה גם כן השגחה מיוחדת של הקדוש, זה מחלוקת, חסידות. אם הגר"א, הגר"א אומר גם כן, ולא כל הארץ קודו, ולא כל הארץ השגחתו. החינוך בעיקר מחלק בין השגחה פרטית על מין האנוש, לבין השגחה פרטית על מין בעלי חיים, ובוא נראה. אז הוא אומר, זה משהו חולק על זה, כן? כי השגחת על כל ענייני בין בעלי חיים מאוד כל שעברי, כלומר, שלא יתנה את הדבר אחד קטן ולא מדרג מחצו במקור בגבורתו, שעכשיו הוא כביכול עלי אחד מן האילן, הוא בזור ראשי, כמו ככה חסידות זוהרת. ואי אפשר שיתאחר או יוקדם זמן לפלטה בדרגע, זה דעת החוק הבמי השכל. זה גם רב חסקול לא קיבל את זה, אפילו שהוא היה חי את האמונה כל הזמן. ויש כיתות רעות, יחשבו שלא ישים השגחתו ברוך הוא כלל בכל ענייני העולם השפל, בין אנשים, בין משאר בעלי חיים, לדעת הכופים רואה למה. זה גיל אחד, זה גם בעיקר היה עבודה זרה בעולם, שמצאו מדיום, אמרו שהקדוש ברוך הוא לא משגיח על האנשים, שזה מדי נמוך מהדרגה שלו. אנחנו אומרים, מי כשם אלוקינו משפיל לראות בשמיים ובארץ, גם השמיים זה השפלה, בכל זאת הוא גם רואה בארץ. עכשיו, ואנחנו, זו שיטה שלו, ואנחנו בעלי הדעת האמיתית, לפי מה ששמעתי, לשים השגחתו ברוך הוא על כל מיני בעלי החיים בכלל. הכוונה לא על כל חיה וחיה בפרטי, אלא על המין. כלומר שכל מין מן המינים הנראים בעולם יתקיים לעולם, לא יכלה ויבואת כולו, כי בהשגחתו יימצא כאילו כל דבר. זה על ההשגחה כללית. זאת אומרת, אנחנו רואים ככה, כל שנה יש אותו מספר הציפורים בעולם. כל שנה. בעולם, כדור הארץ, יש אותו מספר ציפורים, רק מה? זה משתנה ממין למין. פעם יש ממין הזה יותר, פעם יש בזה יש ממין יותר. אבל המספר הציפורים שווה בדרך כלל, דומה מאוד בין שנה לשנה, וזה רואים פה את השגחה הפרטית. יש גם במין אדם, גם לא רק במין אדם, אומרים, זכרים ונקבות שהקדוש ברוך הוא בורא, שזה יתאים למספר הקיום של העולם. כי לפעמים היה צריך להיות, אם זה הכל אקראי, היה יכול להיות שרק נקבות ולא יהיו זכרים, אז לא יהיה קיום לעולם. יהיו רק זכרים ולא נקבות, שוב לא יהיה קיום לעולם. שהעולם הוא תמיד חצי-חצי, בדרך כלל יש מספר תואם של זכרים ונקבות, זה גם מלמד על השגחות הפרטית.
אז אומר ככה, כי ההשגחה של המינים התקיים לא יכלה בלבד כולו, כי בהשגחותו הם מציקים לכל דבר. אף עוד שיש מינים שנכחדו, כמו הגמרא מדברת על מינים שנכחדו, שיש מינים שהיו צריכים אותם לשעתם, ולא יותר. עכשיו, ומין האדם נאמין כי בהשגחתו ברוכו על כל אחד אחד בפרט, והוא המבין את כל מעשה, שאצל האדם ההשגחה פרטית היא אחרת, היא ממש כל פרט לפרט, כל מעשה. וכן קיבלנו מגדולינו, גם נמצא זה הרבה כתובים, יראו רק עניין כן, לכן הזרתנו התורה, כי להגיע אל אדם יכול להיה רע, והוא הצרה, שלא ייקח אין הדרך מקרה, רק יחשוב מיד, כי עבודותיו גם הוא וירחיק מחברת בני אדם, כי אחד המורחק מרוב מעשיו, ואנחנו מרחקים אותו, שידע שיתחבר אל המחפר המרפא שבאחד. הרי אליו נגורן לכהן שילך אליו. ובצעתו, בדבריו, ופשפוש מעשיו, יושם עליו הנגע כי הקל ברוך הוא שמשגיח עליו תמיד, יראה מה עשה תשובתו ורפאו. זה עניין, זה כמו שאמרנו. מה העניין של זכירת מרים, לזכור שקדוש ברוך הוא משגיח על כל מעשינו, ולכן הוא הולך לכהן שכהן ילמד אותו את הדברים האלה. מה שהוא מסביר שזה הרעיון של תומת הצרת, לעמד אותנו לשגחה פרטית של שכר ועונש. היא דיני המצווה. כי כל מה שאמרו זיכרונם לברכה, שאין מראות נגעים אלו שמענו נתנים עד שיראו עמוקים מן האור. לא שיהיו עמוקים ממש במישוש, אם אדם ממשש לא רואה שום הבחנה, אלא שכך יראו בראיית העין, כי אין מראה חמה שנדמת לאור עם עמוקה מנצל. מה שאמרו שיעור צורת כגיס הקלטי, כלומר שאם יראו בעורת בשר האדם אותם מראות כשיעור זה, מה שנקרא גיס הקלטי זה של מקום, איזה פול ששבור, זה נקרא צרת, אבל פחות מזה השיעור אין זה צרת. השיעור הזה הוא מקום מרובה באור, כמרציג שיש שערות רוחב, יש ערך שיעור, ותשבור את מקום של 30, אם אתה מכפיל אותם זה 36 שערות, היה ברבו 5 שערות אפילו כבר, מה אין זה צרת? צריך להיות ברובה. לרוחב שש שערות בעיניים. כל מקום שנאמר בתורה בהרת, זה לאו דווקא סוג מסוים, אלא כולל את כל ארבעת הסוגים. הוא עדין ארבע מראות. עכשיו, שלושה סימני טומאה הם. מה הם? אחד זה שיער לבן, אם בהרת צמח שיער לבן, או יש מחיית בשר חי, בתוך הבהרת יש חלק לא הפך להיות טמא, אז זה יותר גרוע, זה לא הפך להיות לבן, אז הם בכל זאת, או פיסיון, ריבוי, התרחב הנגע, במקום להצטבק, התרחב, קיצר. מי שנולד ועושה את הספח אותו בערב ובעשה לבן, לא מחיית בשר חי, כשאין הכל יאמר לו מיד, שאתה מוחלט הוא, הוא עצמו כבר בני שדים תומה, ואם אחר כך עשה תשובה והנגע הלך, אז באמת, אז הוא צריך להביא אחר כך ציפורים, יש טהרה, אנחנו לא נספיק גם יותר ציפורים, אבל יש טהרה. שתי דפים ציפורים, כי הוא עשה בדיבור בציפורים מצפצפות, אז צפצוף הציפורים, אז הוא בעצם מרמז עליו את כל הדברים האלה שעכשיו, מכאן ואילך, עשית תשובה, התשובה צריכה להיות כזו שלא יחזור לכסלעות, שלא יחטא עוד הפעם, אז לכן מזכירים לו את מה שהביא אותו לחטא, לצרת. עכשיו. אם לא היה בלא שיער לבן ולא מחיית בשר חי, יראה הכהן יאמר לו מיד שאתה, אז מה הוא אומר, לא יסגרנו שבת ימים, אומר לו הכהן תסתגל שבת ימים אולי בתוך אותם ימים יש תשובה. אם פשע הנגע יחליטנו מיד גם כן, שגם הפשטון הוא סימן טומאה, כמו שאמרנו, לא נולד באחד משלושת סימני הטומאה, בשבוע של הסגר ראשון, יסגרנו שבוע שני. אם נולד באחד משלושת סימני טומאה אלו יחליטנו לטומאה עם לאו, יתארנו שאין הסגר לצרת טוב עשה יותר משני שבועות. אבל אם אחר שתהיה אותו, הוא למוד מוסר השכל כרגע,
אבל לא מסר השכל שזה ימשיך לעולם, כי אז יקבל עוד פעם צרת, ואז צריך לתמר אותו מחדש. ואחר שנולדתי על אותו גלבו, אחד מסמני התאומה, התאמנו מיד גם כן. שאותם סימני התאומה לעולם התאמין בין בתחילה בין אחר הסגרים. עכשיו, נגע צרת, שהייתה לבנה הרבה, עם עוד צמר לבן והשלג, ואחר כך נהייתה קאה, וחזרה להיות כמו יקום הביצה בסדה אחד, זה לא סימן טהרה. מה שנהיה יותר כהה זה כלום, כל זמן שזה עדיין מראה של צבע של נגע צרת, אז אפילו שנהיה יותר כהה, בסוף של כולם נגע צרת. אלא הרי בתאומתה ממש כמו תחילה, עד שיחה למטה מלא מקום ביצה, שיהיה פחות לבן מקום ביצה, ואז נקרא בועל כתוב. אם תשאל, אם כן, מה שנאמר בתורה, והנה קאה נגע, מה זה קאה נגע? לא פצע נגע באור ותיארו הכהן. תשובתך שזה נאמר, כשקאה נגע למטה מקום ביצה, אבל מקום ביצה ומעלה, אומרנו, אין זה קיווי, שעדיין בכלל נורות נגעים. חושב ככה, קאה נגע משמע שכל קהות שמתאר אותו, זאת אומרת, לא, לא כל קהות מתארת, אלא קהות שהיא פחות מקום הביצה. אבל אם היא יותר בהירה, או לפחות מקום הביצה ומעלה, זה לא נקרא קהה. זאת אומרת שסוף סוף זאת ממראות הנביאים. מה שנאמר ולא פסע נגע באור ותיארו יורש כל מה שלא פסע כלל ולא לדעת באחד משלוש הציבני התאומה שאמרנו אף אחד שלא קיעה אלא מה גנה זה לא כמו רשי בחומש. רשי בחומש אומר שזה דווקא נכאה, הוא אומר קיעה הכוונה לא פשע ולא נסע ולא פסע חי, אז טוב. הנה המקומות שבאדם שהם מתאמנים למצוא מצום צרה, כנראה שיעורי מחייה, פיסיון, שיער לבן, גם כן בכמה מתאמה, דיני נגיע הראש והזקן, עניינו של נפילת שיער שבהם יקרו, היא הקרחת, וישאר מקום פנוי זו הנתק. אין שיעור... ואין נתק פחות מגוס, אין שיעור הנתק, זה דיני... זה אני אעשה פעם... איך זאת, זה מה ש... שרור, קיבל נגע צמאי. בני כיצד הם הולכים אותו, סמני אתם אותו, בין השמור של כל מתאמין בן גן, אפילו קטן בן גמור, ועבדים, שהיא... עבדים הכוונה שהם קיבלו על עצמם יהדות חלקית, ומצוותם כאישה, אז הם כאן יהודים, מבחינה הלכתית. אבל לא גויים, אפילו לא גר תושב. ואפילו אחד שקיבל להפשר לצור בנוח, אין לו דיני תאומת נגעים. ודין מה שאמרו שהכל כשרים לראות הנגעים, לקבוע, אדם מומחה לנגעים יכול להיות ישראל ויכול להיות גם אישה, אבל הוא לא יכול לקבוע תאומה וטהרה, הוא יכול רק ללמד את הכהן מה באמת המציאות, והכהן יצטרך להגיד לו, תמה, אם הכהן לא יגיד לו כלום. הכל כשרים לראות נגעים, אבל הטומאה והטהרה ביד כהן, כיצד? כהן שאינו יודע לראות, הוא לא מבין, אז יש חכם ישראלי שיודע, הוא אומר לו, טמא או אמור טהור, הוא אומר לו, תראה, קח הדין, ואז הכהן אומר, מה זה תופס? נוהגים דיני צרת, מסחרים ונקבות, בכל זמן שאיננו קנים בקיים רואים אותם. גם היום היה צריך להיות דיני תאומה וטהרה של צרת, אבל היום, זאת אומרת, לגבי... שאם הכהן היה מטמא אותו, היה אסור להיכנס לכאורה לירושלים, כי עיר מוקפת חומה הוא לא יכול להיכנס. בערים שלנו הפתוחות, אין מקום לזרוק אותו מחוץ לעיר, להוציא אותו מחוץ לעיר, כי זה לא... אין חומה. אבל בערים שהיו חומה, היה צריך לצאת משם. חומה קדמית מאוד ששומנות. כל מה שיהיו אלו כהנים ביתיים רואים אותם. כן נראה מדבר רמב"ם זכרונו לברכה, אבל כשאי אפשר להביא את הקורבן, שיהיה לנו בית המקדש, אבל שיהיה בית המקדש, אני אביא את הקורבן, אז אני אביא את זה.
כל מי שנצטרע ולא התנהג על פי התורה כתובה במצורה, אלא שלקח הדבר בדרך מקרה ולא חשש לבוא אל הכהן ולהראותו לו, ייטל עשה זה, ומן האמת, שיהיה ראשו שתדבק בו צורת העולם. הוא רשע, אז הקדוש ברוך הוא יעניש אותו. לטובים ייטיב בשם וירפא, כשכתבתי למעלה הסדורים השמינים תמר שמה שרוצים מצווה קופנית את. שהרמב"ן זכרונו לברכה לא מונה את זה בחשבון מצוות, כי דיני טומאה אומר זה מציאות. האיסור וההיתר הוא, אם אדם נגע, שצריך לטבול, או יש איסור להיכנס למקדש, אבל להגיד שדיני טומאה זה מצווה, זה עובדה, זה לא דינים. הוא חולק על הרמב"ם. הרמב"ם אומר שננהג לפי הדינים של הטומאה הזאת, וזה יהיה גם כן מצווה לאדם להיזהר בזה, אבל הרמב"ן אומר לו, מה שעובדה, זה לא המצווה. המצווה היא לא לגבי לחתוך את סימני הצרת או לא להיכנס למקדש בטומאה, זה מה שצריך. אבל לא מלא בחשבון המצוות דיני טומאה, כמות המתנה ולאות, שרצים ואוכלים ומשקיעים, עידה, יולדת, זבה, זר, שיבת זרע וזרת אדם, בית ודבגת, טומאת מת, טומאת מדידה וכל התרתם. הוא שכתב עשר מצוות של הראיות ברורות, וזה העניין משכות כל אלה שאומרים, זאת אומרת, הוא נוטה יותר לקבל את צורת הרמב״ם בעניין הזה, אבל בכל זאת הוא מכיוון שהוא כתב לפי סדר הרמב״ם, הוא מחשיב את עצמו כתלמיד של הרמב״ם, אז הוא כותב, אם כל זה בדרך הרמב״ם זכרונו לברכה לא ניתן למניין, ושהייתי בתחילת הבניין, זאת אומרת, הוא ככה החליט שהוא ילך בשיטת הרמב״ם כל הזמן. לא לבלח שיער הנתק. זאת אומרת, זה לא רק שיער הנתק, אלא אסור לשמר בנגד צרת. אז נמצא אחר כך גם כן. על כל הכדורים. אסור לתלוש לאדם. אלא צריך לעשות תשובה, לא לחשוב שבכוחו לסלק את המחלה הזאת. זה איתות משמיים, איתות משמיים שיעשה תשובה, ולא שילך ויחתוך את הסימנים של הטומאה. אותו שיער שם, מקום הנתק בגלח, שם ספרה. מניין לתולה סימן טומאה מתור נתקוש ובגלה תעשה, שנאמר מתעניין לי ברגליה. למה? כדי שכהן יוכל לזהות את הטומאה. משורשי המצווה, לרמוז שיסבול כל אדם איזה צער ואיזה עונש שנשאר השם ברוך הוא ולא יבד בהם. זה דבר ראשון. דבר שני, אל יחשוב שיש יכולת בידו לבטל אותה על הלב מן הגבירות. זה לא תלוי בכלל, תלוי בתשובה. לא. לקבל, אם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם עונש, צריך לקבל את זה, להבין שזה מוסר שהקדוש ברוך הוא מיטיב לו, כמו אבא שנותן מוסר לבן שלו, לא לזרוק את המוסר. וגם לא לחשוב שיכול להיות להתעמק בזה. הקשר לבקש תפילה מיתקן ברוך הוא שירפא במחס מכותיו. זה השור שהספיק גם אליו דלא יקוץ בארתו שנאמר בסדר כי תצא שם כתוב על כל בערב. פה מדברים דווקא על נתק, אבל שם כתוב עוד פלב מיוחד על כל סוגי הצרה. בדיני המצווה משמעות זכרונו לברכה כיצד מגלחים הנתק, מגלח מסביב ומניח שתי שערות מסביב כדי שיהיה ניכר אם זה פסה רגע. מה שאמור גם כן שתקלחת כשרה בכל אדם, שנאמר מתגלח מן הסתם משהו בכל אדם ולאו דווקא כהן. הכהן צריך לראות, אבל את התקלחת יכול לעשות כל אחד. וגם מה שאמרו שאין חייב שיגלח כל הנתק ביתר יתר ביתר בו בצר מגיעים. נגיד בצרים וכיוון כבר קום כל זמן. אם יש כאן חכם ואת הנגעים, עובר עליי גלח את הנתק לוקה. זאת אומרת, ממנו משמע, אם אין כהן, כתוב פה חידוש. שאין כהן חכם שיודע לנגד את הנגעים, ואדם תולש את ה... בא בגופו נגד צרת, יכול לעשות ניתוח פלסטי ולהוריד את זה. עדיין לא תימו את זה, אין מי שיתאמן את זה, אז אין כאן מישהו שילמד אותו את המוסר השכל שבדבר, אז אין כאן את האיסור להוריד את זה.
יש לנו כאן עוד מצווה, אני כבר לא נספיק את זה היום ממש, אבל רק להתחיל. שהמצורה צריך לנהוג בכל הכללים של ההלכה. קריאה, רוצה לקרוא את הבגדים שלו, בגדיו יפומים או שהוא יפרוע, וכל שאר הטמאים גם צריכים להודיע את עצמם, ראשון ספרה טמא, מת, ואין נידה. כל הטעמים את האדם עיניים, טמא אומר טמא טמא יקרא. למה? זה מעניין מאוד. אני לא זכרתי שצריך כל טמא לצורך טמא טמא יקרא, כאילו לא, זאת אומרת, לא להכשיר בני אדם שיגעו בו ויתאמרו והם לא ידעו ויכנסו לבית המקדש ויאכלו טומאה. אז זה כאילו זה להציל את הבני אדם ממכשול, שחובה על האדם, זו שאלה חשובה. מה שהספר חסידים אומר, אסור לאדם שיש לו מחלה מדבקת להיכנס למקווה או משהו כזה של הדביקה חייבים. כמו כאן בצורה בטומאה, אנחנו אומרים שיש חובה לאדם לדאוג, להגן על החברה שרוצה לצעוק, אני טמא טמא. אבל פה חשבתי בצרעת, יש עניין יותר חמור, יותר מיוחד, וזה מה שאנחנו אולי נלמד את זה מחר, על הסיבה הזאת, למה הוא צריך פה יותר, זאת אומרת, יש פה מקום להגיד שפה יותר חייבים. אבל ברגע שהוא אמר שכל הטמאים, נביא את הספרה, שטמא מת, רואה נידע, כל הטמאים, אולי, ובוא נאמין, כל טומאה יש בזה קשר לחטא. כי אחרי חטא אדם הראשון בא מוות לעולם, יש כל מיני טומאות. לא יודע אם כל טומאה וטומאה אפשר לחבר אותה בעניין הזה. נבלה כן, בלקרי ונידה, אני לא יודע, גם נידה התחדש אחרי חטא אדם הראשון. אבל בלקרי, אני לא יודע, כך היה נולד האדם. אז להבין שאדם צריך לדאוג לחברה שלא יגעו בו ולא יתאמו, אני מבין, אבל ברגע שאנחנו רואים שזה יש מסר מוסרי, שבגלל זה הוא צריך להכריז, לא תופס את הקשר, אנחנו נצטרך להעמיק בדבר הזה. בינתיים אני עדיין לא יודע איך להסביר את זה, שאם כל הטמאים צריכים להכריז על עצמם, מה כאן המסר המיוחד דווקא פה? הוא מדבר פה על הבדידות. הוא יפריד בבני אדם, הוא צריך לראות. אבל הקריאה, אנחנו נצטרך לעמוד על זה בעזרת השם. אולי מחר נלמד קצת את ה... להשלים את המצווה הזאת, נגמור אולי את המצווה הזאת סופית. להבין מה הטעם בהכרזתו, אם זה לא רק כדי להציל את החברה שלא יפגעו ממנו. נוגע מאוד אם אדם חולה שאסור לו לבוא בחברה של בני אדם שלא ידביק אחרים. גם כן, כשהיה חשש לשפעת מקסיקו, דיברו על היתוש, איש אדם מתעטש, איך למנוע את הפיזור החיידקים של ההתעטשות, או כל מיני דברים כאלה. יש פה ללמוד את העניין החברתי גם כן. אנחנו ננסה אולי מחר לדבר שיש כאן גם עניין חברתי וגם עניין מוסרי רוחני, וננסה לראות מתוך ההלכות איפה זה מתחלק לשניים, או שזה משלים אחד את השני.